היום הזה חזרתם אלינו, ואנחנו אומרים שלום ולילה טוב לעורך הדין רמי צוברי. רמי, שלום לך, לילה טוב. שלום, לילה טוב. קודם כל, השתתפותנו בצערך, רמי. תודה רבה. רמי, אנחנו מדברים על פרשת ילדי תימן, ואתמול אנחנו שומעים את הדיווח בכאן 11, על כך שמתקיים מסע ומתן עם המשפחות שאתה מכיר, מלווה את הפרשה הזו במשך עשרות שנים. מסע ומתן שמדבר על הכרה מצד המדינה בעוול הזה שנעשה, ויש גם כמובן את שאלת הפיצויים שתכף נדבר עליה. קודם כל, משמעות המסע ומתן הזה? תראה, אני חושב דבר כזה, שאם המדינה תגיע למצב שבה היא מכירה באחריות שלה לפשע הזה, המשמעות של הדבר הזה היא שהיא נוטלת על עצמה את האחריות על כל המשתמע מכך. לדעתי, הכרה שכזו ונטילת אחריות, היא לא יכולה למנוע מאנשים לפרוע את השטר שנובע מאותה הכרה. תכף נגיע לזה. אז באה בעצם המדינה, או תבוא כמובן, אנחנו מקווים, תבוא המדינה לאותן משפחות ותאמר, אנחנו מכירים בעוול שנעשה לכם, או שהמדינה תאמר להערכתך יותר מזה? כן? נחטפו תינוקות, כן, נלקחו תינוקות מידי הוריהם. נטילת אחריות היא אותה הכרה שאומרת, אנחנו הפושעים של הפרשה הזאת. אין דרך אחרת. מדובר פה באלפי ילדים שנעלמו ולא הגיעו למשפחות שלהם. לא בדרך של גופה ולא בדרך של ילד בריא שחזר מבית חולים. לכן אין פה שאלה, המדינה לא עושה טובה בהכרה שלה. המדינה סך הכל אומרת את האמת. והאמת היא שהמדינה אחראית לפשע הזה. טוב, ועכשיו נלך למה שתואר אתמול באותו דיווח בכאן 11, כסלע המחלוקת, וזו כמובן שאלת הפיצויים. האם באמת אפשר למנוע מאותם משפחות לתבוע את המדינה פיצויים על העוול שנגרם להם? תראה, זה תיאורטי. אם המדינה תחליט החלטה שבה יש לחוקק חוק שימנע את הפיצוי הזה, אז באמת אפשר למנוע פיצוי שכזה. אבל איך אפשר למנוע מאדם את זכות ההתדיינות? אם המדינה החליטה שהיא זו שנושאת באחריות של הפשע או באחריות של צער של משפחה כזו או אחרת, המדינה מודה בנזק. למה אם אתה תודה בנזק בבית משפט, לא תישא בתוצאה של ההודעה הזאת? לא, אבל יכולה המדינה, אני מניח שגם זה עולה במסגרת המסע ומתן הזה, לבוא ולומר, אנחנו אומרים כאן איזושהי אמירה או הצהרה שהיא היסטורית. אנחנו לוקחים עלינו את הפשע הנוראי הזה שנעשה כלפי אותן משפחות, אבל בזה זה מסתיים, בלי מתן פיצויים למשפחות. ומה החידוש? אין שום חידוש. הם באים ואומרים, תראה, היו שלוש ועדות שלא הטילה עלינו את האחריות. זה מה שהם אומרים. אם הוועדות האלו צדקו, לא היינו מגיעים היום אחרי 20 שנה מהוועדה האחרונה, שוב פעם מדברים על הנושא הזה. אלא מה? הוועדות האלה לא עשו את מלאכתם כפי שהיה צפוי שיעשו. כי אם הם היו עושים, הם כבר לבד היו מטילים את האחריות על המדינה, הם לבד היו כבר קובעים שיש לפצות את המשפחות. כל נזק שנגרם על ידי מישהו, גם אם זה מדינה, יש תוצאה שנובעת מהם. רמי, אני רוצה לשאול אותך לסיום. אולי בעצם כל המטרה של העניין הזה, לזה, להשתיק את המשפחות, לומר להם, אוקיי, המדינה שמה בעוול הזה, בואו נסיים את הסיפור הזה. והמשפחות בסופו של דבר יישארו בלי שהן ממש יודעות את האמת, שאת זה אנחנו רוצים לגלות. אני חושב שגם לא תעזור שום הכרה ללא מנגנון, לאיתור אותם ילדים נעלמים. אז אין שום משמעות לא להכרה ולא לנטילת אחריות. אני יודע שנורית קורן עובדת מאוד מאוד קשה. חברת הכנסת קורן, כן. חברת הכנסת נורית קורן, של ראש הוועדה המיוחדת, עובדת מאוד מאוד קשה כדי לתפור את כל הפרמטרים האלו של גילוי האמת ושל הכל. אבל, ואני מאחלה בהצלחה. אבל שוב, המדינה מעבר להכרה ונטילת אחריות, היא צריכה גם להבין שהיא צריכה ליצור מנגנון שיעזור לאנשים להגיע לאותם ילדים נעלמים. עורך הדין רמי צוברי, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה. תודה רבה ושבת שלום.